מוקדם יותר שוחחנו עם השרה גילה גמליאל מהליכוד, שלום. שלום. אני מניח שראית את הכרזה שהופצה ברשת נגד שר הביטחון יעלון. מה חשבת עליה? חשבתי שזו הסתה פרועה ומסוכנת שצריך לעצור אותה בעת הזו, ולהתחיל ולנהל כאן שיח פחות מתלהם, יותר מאחד, וזה בסדר שבמדינה דמוקרטית יש דעות שונות ועמדות שונות, ושלא חייבים להסכים על הכל. הדברים האלה חייבים להיות מופנמים בכל ההיבטים, ושלא נמצא את עצמנו בסיטואציה שבה אנחנו כבר מציבים שר ביטחון בירות של מטרה. זה דבר מאוד מאוד מסוכן, צריך להדליק לנו זרקור אדום. כן, אבל הכרזה הזו לא מגיעה מהמחנה הנגדי, אלא מתוך קבוצת וואטסאפ של פעילי ליכוד. מה את אומרת לאותם פעילים? ראשית, כולי תקווה שזה לא בא מהפעילים, אלא שזה וואטסאפ שרץ בלי קשר, אבל יחד עם זאת, אני אומרת לכל מי שלא אמון על עצם הכרזה המזעזעת הזו, להפסיק את ההסתה, להפסיק את השיח המתלהם, להפסיק את האלימות, יותר לחבר, יותר ללכת בגישה מאחדת, וזה בסדר שלא מסכימים, וזה בסדר שאנחנו יכולים לחשוב אחרת, וזה לא משנה מה העמדה של כל מי שנמצא ממול, צריך לנהל אותו בשיח, בוויכוח דמוקרטי, אבל בטח ובטח לא בצורה של הסתה פרועה שעלולה לעלות ביוקר בסופו של יום. כן. השרה גמליאל, אולי העובדה שראש הממשלה לא גיבה באותה נחרצות את הצבא, הוא אפילו שוחח עם הוריו של אותו חייל, אולי זה נתן תחושה שדלת פרוצה, שאותם פעילים, פעילי ליכוד אמרנו, נכנסים לתוכה פשוט. אני לא חושבת שצריך כל דבר להטיח כנגד ראש הממשלה. ראש הממשלה נותן גיבוי מלא לשר הביטחון לאורך כל הדרך, ולא צריך למצוא צידוקים לאנשים שממש עוברים את כל הגבול מבחינת העמדות והסתות. אפשר לחשוב אחרת משר הביטחון, אפשר לא להסכים איתו, אבל לא לירט אותו בצורה שבה אנשים עוד עלולים לקחת את זה רחוק מדי, בצורה מסוכנת. ועל כן צריך להוקיע את זה מהשיח כן, שלנו ציבורי. כן, אבל בדיוק בנקודה הזו אומרים אנשי ליכוד שאני משוחח איתם היום, שיעלון מתנשא, מצטטים אותו, מכנה את כל מי שתמך בחייל ככנופיות של מתלהמים. בוא נשאל ככה, את חושבת ששר הביטחון לא שגע באמירה הזו? אני לא מסכימה עם כל דבר שמתנהל בתוך הוויכוח הזה, אבל בטח ובטח זה זכותו של כל אדם, בטח בתפקידים האלה, לומר את מה שהוא מרגיש וחושב. והשיח צריך להיות במקביל סביב הנושא הזה. כן, אבל מה את חושבת, השרה גמליאל? לצערי, כל הסוגיה של החייל לא צריכה לעבור לשיח פוליטי. ההפך, אני סומכת על רשויות אכיפת החוק שיתנו את דעתם בצורה המקצועית ביותר ויוציאו את הצדק אל האור. השרה גילה גמליאל, הליכוד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה.